יאללה לעסק. יסמין, מצליבה אותה סווטה, מוחלפת על ידי ליברו, נראה שיעל על המגרש, ועמדה שף, מופני, ויש לנו את פזית וליאור. כדור הולך ליסמין, יסמין על חסימה כפולה, כדור מנותר, אף אחורה, אנחנו ב-1-0 לבנות גוריון. בסך הכל החסימה עשתה עבודה טובה, היא יצרה את הכדור, עוד קצת תרמות בהגנה, אפשר היה גם להפוך את זה להגנה טובה. וסווטה עוברת קדימה, כדור הולך ללילך, לענבל. ענבל שוב על חסימה כפולה, אבל הן לא אוספות את החסימה מלמטה, והכדור נופל, וגוריון אחד. כשיש מרחק בין החוסמת לשפה העליונה של הרשת, שם הכדור יכול להיכנס. כשחוסמות צריך להכניס את הידיים לצד השני של המגרש. ואלה יכולות, מספיק גבוהות. כן. ספורטאיות מצוינות. עובדות קשה כל השנה, עובדות גם לקפוץ. לילך בסרב, כדור הולך לחני. חני עולה על החסימה בכדור שני, כדור לענבל. ענבל עושה מין השיונת כזאת באוויר, מורידה את הכדור. יעל הייתה שם, אבל ברח לה בין הידיים, כי אנחנו ב-2-1 לדורה. יאללה דורה! סרב של דורה. לילך בסרב. ליאור תופסת, סווטה. סרט את הכדור, ופזית, אחורה. נקודה שנייה לקבוצה שלנו. אנחנו ב-3-2 לבנות גוריון. סרט של בנות גוריון. חני בסרט. חני שאול מגישה. כדור הולך לענבל, ענבל, שתי חוסמות, מורידה את הכדור. ענבל הגיעה מענף הכדורעף, הצטרפה השנה לכדורשת. זה גמר ראשון שלה. לא, השני, באילת היא גם שיחקה. כן, גמר ראשון שלה. של הליגה. חשוב להבין שברגע שהיא שיחקה כדורעף ונותן לה יתרון אדיר, היא מכירה את החסימה, היא מכירה את המגרש, את הראייה. המעבר הוא לא קשה. ב-3-3. סווטה זורקת אחורה, אנחנו ראינו גם באילת שהתחילה את המשחק עם זריקות אחורה, איך שסווטה מגיעה לרשת כולם מתכווצות והיא זורקת אחורה. זאת החוכמה, החוכמה היא לגוון ולא להיות חד גוני ורק עם משהו אחד. מן הסתם, ככל שאתה תהיה מגוון יותר, זה יקשה על ההגנה של הקבוצה השנייה. סרב של בנות גוריון, פזית מגישה, ענבל עם הכדור. עוד פעם עולה על חסימה כפולה. כן, אבל החסימה נוגעת בכדור. באיזשהו שלב תהיה לזה השפעה. כל פעם נוגעים לך בכדור, זה כבר מתחיל לרדת ביטחון. החסימה צריכה לשים לב, באמת שוב, הידיים רחוקות מדי מהרשת, ולכן הכדור הזה נשאר בצד של בנות גוריון. ברגע שהכדור הוא בין החסימה לרשת, אי אפשר לחפות. יש לנו פה נקודה מהמרת של ליאור, ב-4-4. קוראים שני דברים פה. אחד, סווטה מושכת אליה את החסימה. ואז היא מפנה את האחרות, בדיוק. הדבר השני שזה היה מאוד מאוד מהיר, ככל שהמהירות תהיה גבוהה יותר, קשה יותר להגנה ולחסימה. דני מהאנטנה. מביאה נקודה חמישית לדורה. 5-4 לדורה. קבוצת דורה. קרן עוברת הסרב. וקריס הגיע לקו קדמי, קריס חזרה מחופשת לידה, ככה נראים שחוזרים מחופשת לידה, אחלה, הלוואי אליי. רוצה חופשת לידה? לא, אני רוצה לראות כמו קריס. התקפה של בנות גוריון. זה היה קרוב. ברגע שאתה מוריד ברך לרצפה בהגנה, אתה לא יכול לשנות כיוון, אתה גמור. ולכן ברגע שהוריד את הברך והכדור פגע בחסימה ושינה כיוון, היה ברור שלא יכולה. ברגע שהוא יצא מאזור הריץ שלה, זה היה ברור שזה נגמר. זה יופי של הגנה. כדור הולך ליסמין. יסמין בגב לרשת, מסתובבת, זורקת לאמצע ועושה נקודה יפה, ואנחנו ב-6-5 לטובת בנות גוריון. צריך להבין שהנקודה הזאת, צריך לרשום אותה לליברו, ולקחה כדור באמת קשה. נכון. מוזר, זה נראה כמו קצת השעייתי. על הגבול של ההשעיה,
אבל זה נראה לפי הפרצוף של השחקנית לגמרי, שזה היה בתכנון. אנחנו שבשוויון לא, זה שזה היה בתכנון זה ברור, השופטת חושבת שזה לא חוקי או לא. אוקיי, אנחנו ב-6-6, כדור לליאור. אאוט. שופטת קו סירה בפנים. יש שופטת קו בצד השני שמסמנת בפנים. יש ויכוח בין שתי שופטות הקו. לא, יש שופטת קו שאחראית על האורך, ושופטת קו שאחראית על האורך. ברגע שהאורך ראתה בפנים, וזאת נקודה של ביג'י. אני אצליח שבטורניר באילת היה משחק מאוד מאוד קשה לשיפוט, עם המון ויכוחים לגבי השיפוט. נגמר בכזה פער שזה לא נגמר על שיפוט, אז זה בסדר. כן, אבל זה לפעמים מוצאים מריכוז. כדור לקריס. שוב קריסטינה ושוב קריס נקודה. משחילה אותו. שוויון 7, ביג'י זה דובה. אומר שאם קריס משחילה אותו, החסימה לא הייתה שם. לא, חסימה צריכה לשים, כשהכדור עובר על הרשת ממש, הדבעה לצורך העניין, חסימה צריכה לשים ידיים על הכדור. שוויון 7. וואו, כדור של פולו, אבל לא צלח. כדור בפנים. הרעיון היה מצוין, רק שצריכה להנחית את זה למקום ריק ולא לתוך ההגנה. כמו שאמרת, ענבל באה מהכדור אף, אין לה בעיה לעשות פולו. עושה נקודה. 8-7 לדורה, סרף של קריס. פני תופסת את הכדור ליסמין. יסמין עולה, עושה נקודה. בינתיים כל הנקודות של יסמין מוצלחות. 8-8. סווטה משחקת ברשת בעיקרון מול ענבל כדי לנסות להתמודד עם החסימה. הגבה חותמת עוד נקודה לדורה. מתמקדים בענבל וסווטה, ושחקניות אחרות עושות את הנקודות. זה בסדר גמור, זאת המיקום, ענבל על הרשת היא מושכת תשומת לב של החסימה, זה אחרות צריכות לנצל את זה. 9-8 לדורה. כדור לסווטה. סווטה משחילה אותו. קרוב לרשת. בנות גוריון משוות 9-9. אני מנסה לזהות איזה קבוצה עם אנרגיה יותר גבוהה. נראה לי שכרגע עדיין שתי הקבוצות די בלחץ האמת. כדור הולך לאדווה. חסימה של חסימה. ביג'י. הגנה מצוינת של דורה. בניסיון של יעל עם אדווה. הכדור. יעל עם הכדור. פזית, שלי מכנסת את הכדור ולענבל. ענבל אחורה. איזה רלי יש לנו פה. יעל עולה. ויסמין מסיימת. וענבל מסיימת את הנקודה. ענבל מסיימת את המהלך. 10-9. כל קבוצה עשתה פה לפחות 2 כדורי הגנה. 10-9. זאת אומרת שכל קבוצה התקיפה לפחות פעמיים, דורה התקיפה 3. אתה לא יכול במשחק הזה לעשות 2 הגנות באותו מהלך ולא לסיים את הכדור. ומה דעתך על שחקנית שעולה בכדור ראשון אחרי חסימה? שוב, זה נורא תלוי, נורא תלוי במה שהיא רואה, אם היא רואה את המגרש או לא. אוקיי, יש פה עוד נקודה לדורה, אנחנו ב-11-9, זו פעם ראשונה שדורה מובילה ב2 נקודות, סרב של דורה, אדווה בסרב. התקפה של ביג'י. כדור הולך ליעל. והכדור בחוץ. זה אאוט. 12-9. שקד לוקח טיימאוט. בנות גוריון בהתקפה. כדור הולך ליעל. טוב מאוד שעשתה את זה, של הביטחון העצמי שלה. נכון, וכנראה זה מה שהוא גם ביקש זה בטיימאוט. גמור, כי היה ברור שהתרכזו בסווטה, אז היא באה באמצע מול חוסמת יותר נמוכה יחסית. צריכה לנצל את זה. יפה, אז אנחנו זאת אומרת שהבניית תרגיל של שקד הייתה נכונה, אנחנו רואים חילוף הגנה עכשיו. נכון, נכנסת איילת חיימי, אשתו שמשחקת גם כשחקנית חילוף הגנה וגם כליברו של הקבוצה, גם שחקנית שנה ראשונה בקבוצה. אנחנו ב-12-10 לדורה, סרף איילת. התקפה של דורה. כדור לקרן, שלי לענבל. וענבל מסיימת עם כדור חסר ביד אחת. 13-10 לדורה. רגילות 13-10. ענבל בסרב.
ליעל. עוד פעם, התקפה, כדור נתפס, קריס לשלי. ושלי מסיימת את המהלך. אנחנו ב-14-10, זה מתחיל קצת... כן, אבל אני חושב שהייתה צריכה לעלות עוד פעם, מספר 8 ברח לי השם שלה, יעל, באמצע, ולעלות עוד פעם, היא עולה יחסית מול חוסמת יותר נמוכה, לנצל את זה כמה שיותר פעמים. היה פה תרגיל מעניין, כולם היו 2 מטר מהרשת, כולם עשו צעד קדימה ביחד כדי לבלבל את ההגנה, ובסוף אחת קיבלה והתקיפה. כן, היא תפסה את הכדור בקפיצה, כאילו היא באה לפולו, אבל היא ירדה, ואז היא עלתה עוד פעם, ואז החסימה כבר לא הספיקה להגיב לזה, וכל המגרש היה פתוח, וניצלה את זה יפה מאוד. יפה, תרגיל יפה. 14-11 לדורה. זה לא עושה רושם על קרן, היא עולה, עושה נקודה. ואנחנו ב-15-11 לדורה. בנות גוריון חייבות קצת לעשות נקודות על מכת פתיחה שלהם, זאת אומרת לצמצם. ביג'י בהתקפה, הכדור אצל ליאור, ויעל מסיימת במהלך מתאים. נקודה. אנחנו ב-15-12 לדור, הסרט של יעל. כדור ללילך. הולכת אחורה. שוני מהמשחקים שראינו שלהם הרבה פעמים קודם, ושיש הרבה יותר שימוש בחלק הרחוק מהרשת בהתקפה. זאת אומרת, לא רק עולות ומפוצצות לתחת של 3 מטר, רואים הרבה יותר שימוש באזורים של 7 ו8 ו9 מטר, וזה כמובן מקשה מאוד על ההגנות. סמיני בכדור. וזה מסתיים בנקודה לטובת... מה שגד יכול לעשות, הוא לא יכול לשנות עכשיו את שיטת ההגנה שלו. לא, הוא לא יכול לשנות את שיטת ההגנה, אני רק אומר, זה יפה שהמאמנים ראו את זה, ולקחו את זה לתשומת ליבם וליבה במהלך ההכנה למשחק. בוא נראה. לילך מוסרת את הכדור. אני לא בטוח שהייתה השריקה הזאת. מה יש לך? דאבל. אנחנו כבר ב-16-14, בנות גוריון צמצמו. ליאור בסרב. הכדור הולך ללילך, לקריס. איזה זווית. יופי של הנחתה. זווית חדה מאוד. אתה מבין למה אני רוצה לקריס? תתחיל לעבוד. 17-14 לדורה, קריס עוברת לסרב. כדור הולך לחני. חני גם יכולה לעלות בכדור שני אחורה. יש שחקניות שמובילות את הכדור בכל קבוצה. יעל וחני בצד של... הם בעיקר אלה שמובילות את הכדור בשני. אדווה ושלי בדורה הם המובילות כדור. כדור שני הולך עליהם. הכדור נתפס. סבטה מנסה אחורה. הכדור נתפס. ענבל עם הכדור ונקודה נוספת, הולכת לדורה. מה אתה חושב על המסירות הקרובות האלה? היה פה תרגיל של מסירה מאוד מאוד זה מהר, קרובה. זה בסדר, הם מנסות לעשות העמסה, להעמיס 2 שחקניות על חוסמת אחת, אבל הנתון החשוב הוא שעד עכשיו בנות גוריון סיימו 5 כדורי מעבר מהגנה להתקפה מתוך 6, ובנות גוריון 1 מ4. הנתון הזה, זה ההבדל על הלוח תוצאות, היכולת להפוך כדור מהגנה לנקודה. 18-15 לדורה, לילך בסרב. היה פה קצת בלגן על הספסל של דורה. כדור אצל פזית. פתאום יש 2 ליברו. לא ניתן היה לעשות את החילוף ששירז רצתה לעשות. עכשיו היא יכולה לעשות אותו. אנחנו כמעט בשליש האחרון של המשחק, ונלקח פה רק טיימאוט אחד מתוך 4 שאפשר לקחת.
כי זה עוד, לא היה פה איזה רצף נקודות מטורף, למעט מה שדורה עשתה ושקד לקח את העמד ועצר. לכן אני לא רואה איזשהו צורך של מאמנות, של המאמנים, לקחת... קרן עולה בכדור שני ונוגעת ברשת, והכדור הולך לבנות גוריון, ואנחנו כמעט בשוויון, אנחנו ב-17-18 לטובת דורה, סר של בנות גוריון, חני בסר. כדור אחרון. שוב בן צור הכדור נתפס. חסימה משולשת וסווטה. מביאה נקודת השוויון. אני חושב ששירה צריכה לקחת פסק זמן עכשיו. זה מה שאני הייתי עושה, לפחות לוקח פסק זמן. היו פה 3 נקודות רצופות של בנות גוריון. אין טעם לשמור עוד טיים-אוטים לשלב מאוחר יותר. וואו, איזה יופי של נקודה של הדבר. יודעת מי אימן את הדבר ראשון? לא, אתה בטח יודע. כן, כי אני לימדתי אותה בכדורעף שהייתה ילדה לפני הרבה מאוד שנים כשהיא הייתה ילדה, אני לימדתי אותה כדורעף בכפר סבא. ומאז היא השתפרה. הרבה יותר. 19-18 לדורה. יש פה איזה בלבול עם הליברו שלא נכנסת, כן נכנסת בדורה. אתה מצפה מריכוז של השחקניות. זה מראה על הריכוז של הקבוצה, כן. 19-18. הולכת עד האנטנה, משחילה את הכדור, עושה שוויון. דורה טיפה יותר מדי מתעסקות בשיפוט כרגע, הכדור הזה היה בפנים, יפה שופטת סימנה בצורה מאוד ברורה בפנים. עסקו במשחק, לא בשיפוט. שוויון 19. כדור הולך עם בעל הכדור. אז היא צריכה להתגנה טיפה פחות טובה, זאת הזדמנות להתקיף לכיוון שלה. יש דברים שצריך לראות אותם ולדעת לעשות בהם שימוש. הגנה מאוד של מאיפה היא הרימה את זה? דיברת על שלי, הנה עוד נקודה של שלי. בסדר גמור, שלי צריכה לבקש אולי את הכדור, רואה שהיא מבקשת, שענבל מושכת את החסימה. כל הכבוד ליעל, אני לא יודעת איך מ1.81 יורדים להביא את הכדור מהרצפה, כל הכבוד לה. אנחנו בשוויון 20, סר של דורה, של ענבל. הכדור הולך לסווטה. סווטה עולה, ישנת סיגריה, קושרת צרוכים ומורידה את הכדור. כשזה 1 על 1, סווטה צריכה לעלות ולהוריד את הכדור. סווטה שחקנית שחייבת 2 חוסמות, אבל אז כמובן אתה מוותר על חסימה טובה מול האחרות. כן. ויש לנו פה החלפה, סווטה יוצאת, נכנסת סומיה. הזדמנות לשים ליברו על פזית. מספר 7. שלי, רק אמרת שהיא לא עושה נקודות, היא שומעה אותך. מצוין, זאת אומרת שהיא צריכה לקחת את האחרונים. אולי לא מתייחסים אליה מספיק בחסימה, והיא צריכה להעניש במקרה הזה. הנה, פזית יצא באמת עם ליברו בצד של בי.ג'י. כמה זה קריטי מי תיקח את המערכה הראשונה פה? אם זה הולך על צמוד? כבר ידענו שכבר פה אי אפשר, אני לא מאמר. המשחק הזה, לפני שנתיים סגרתי... שמה הביאו אותך? לא בשביל להאמר. לפני שנתיים סגרתי משחק וחטפתי ברש. אוקיי, יעל עם הכדור, הופה! כדור נתפס. הלך לקריס. וקריסטינה מסיימת את המערכה. וקריס עושה נקודה יפה. הדבר היחידי שהייתי אומר פה ליעל זה תהיה יותר אגרסיבית. הכדור היה רך מדי, אם הוא יהיה יותר אגרסיבי אז לא יהיה צ'אנס, יהיה פחות זמן להגנה להגיב. ופה במקרה הזה שלי הגיבה מצוין ולקחה את הכדור אחרי חסימה. לכן ליאור עם הכדור, יסמין אפשר להגיד שהיא לא אגרסיבית. ולכן היא בינתיים עם כל הנקודות. שוויון 22. אני מעריך שהיא באזור 100% הצלחה. סר של יעל. יש לנו את קריס בקו קדמי. ואת לילך. הכדור נתפס. כדור ללילך. הכדור נופל. כשלילך עומדת עם הכדור ביד שמאל, 23 לפנות גוריון. הסיכוי שהיא תעלה להתקיף אותו הוא נמוך. כי היא ימנית. בדיוק. זאת אומרת שהחסימה חייבת להבין שקריס עושה את ההצלבה עליה. כן. אבל היא לא תעשה
תעשה טעות פעמיים, אז הפעם היא פשוט עלתה בכדור השני ואנחנו בשוויון 23. ושוב אנחנו... יותר צמוד מזה לא יכול להיות. היתרון בעיקרון הוא כרגע של בנות גוריון, כי יש להם את הקבלה. תפיסה מצוינת של קרן בן צור, ולהכניס מלמדת את המהלך הזה, ובנקודה 24 לדורה. 24-23 לדור, היופי של נקודה ללילה, סרב של שלי. ההגנה יפה מאוד, שקראה את המהלך שכדור הולך אחורה. התקפה של בנות גוריון, הצלת של כדור בלילה, דורה מנצחת את הברכה הראשונה. שבנות גוריון עכשיו בסרב, אז ויסמין מגישה. יסמין בסרב, ענבל. התקפה של לילה, הכדור בפנים, נקודה ראשונה במערכה זו לדור. 1-0 לדור. סווטה מסמנת איזשהו תרגיל, כדור הולך ליעל. סווטה עם הכדור. כנראה ששקט שמע אותך. וזאת נקודה... אני בספק עם הרעש שיש פה מהרמקולים, אבל שקד מבין כדורשת, לא צריך אותי בשביל לתת לו רעיונות. בוא נראה איך מתקדם הקו הזה, אם כל הכדורים הגיעו בסופו של דבר לסווטה, אז חשבתם אותו דבר. אנחנו בשוויון אחת, סרב של בנות גוריון, חני בסרב. לילך מוסרת לענבל, ענבל מוסרת לאדווה. אדווה מוסרת. אדווה נתקלת בחסימה, אבל זה בלוק אאוט, נקודה של דורה. כדור יוצא החוצה. החסימה הייתה שם, בהפסקת התרגיל הגיעו שתי חוסמות בצורה מסודרת. אבל הכפות ידיים. טיפה לסובב את יד שמאל, היד החיצונית למרכז המגרש. יעל עם הכדור. יעל סומיה. סומיה. בניסיון המחתה והכדור בחוץ. בנות גוריון יש להם הערכה לחזור ממנה, כדאי 3-1 לדור, בהערכה שנייה. כדור הולך לסומיה, לסווטה. סווטה עם הכדור. כך גבוה. מאוד קשה לעצור אותה. אנחנו ב-3-2 לטובת דורה, סרב של סומיה. היא צריכה להסביר לי בהזדמנות למה השחקנית רצה לכיוון אחד, ואז השחקנית חוזרת לאותו כיוון שממנה היא ברחה. היא רצה לצד שיהיה לה נוח יותר להתקיף ממנו, גם קרוב לאנטנה. סווטה יכולה להחליט עם כתף ימין לרשת, היא יכולה להתקיף גם מהמקום, וגם בריצה. זה הרעיון פשוט, שהחסימה לא תדע אם לחכות לה באנטנה או לחכות לה באמצע. אוקיי, אנחנו ב-4-2, הייתה עוד נקודה של ענבל. 4-2 לדורה. ענבל בסרב. כדור לאיילת שמשחקת עכשיו ליברו. יופי של מסיבה. ליאור. היא ברחה לה חוסמת צד, ככה נשארה באחד על אחד במרכז הרשת. אנחנו ב-4-3 לדורה, יסמין הגיעה לקו קדמי. סרב של סווטה. דורה מקבלות את הכדור, כדור אצל שלי, ושלי עושה. סרב קרוב, מה דעתך על סרב קרוב? אני לא אוהב שמכה פתיחה קרובה, זה נותן עוד אופציה להתקפה. פשוט אפשר להתקיף 3 פעמים. למרות שעלו פה בכדור שני. כן, אני לא אוהב, אני מעדיף מכות פתיחה רחוקות. ליאור, מורדת כדור חזק, בפנים. ליאור עושה נקודות כל כך יפות שאני לא מבינה למה היא לא עושה יותר כאלה. ליאור ניסתה לעשות כדור רחוק במערכה הקודמת והוא נתפס. עכשיו היא שתלה, בסדר. זה שליאור יש לה את זה, אין לנו ספק, אנחנו יודעים את זה. חוכמה היא לדעת לשלב בין השניים.
אנחנו ב-5-4 לדורה, סרב של יעל. כדור הולך ללילך. זה היה בידיים של הליברו. זה כדור שמאוד קשה להגן אותו, הוא מאוד מהיר, כאילו, המרחק מהרשת זה 2 מטר בערך. אבל היא עמדה שם. כן, אבל הוא הגיע לה לא לתוך הגוף, הוא הגיע לסוג של עבודת שוערות. ביג'י בקבלה. 6-4 לדורה. קבלה. חני. כדור אצל חני, ליאור. הגנה כזה של דורה, וטעות של קריסטינה. והנקודה אצל בנות גוריות. אנחנו ב-5-6 לטובת דורה. סרב של ליאור. כדור הולך אדווה ולילה מסיימת את המהלך. הוא נגע בחסימה, אבל ליאור הייתה בתנועה קדימה, היא לא יכולה להרים את זה כבר. אנחנו ב-7-5 לדורה. חני באה לעזור באמצע, ואז האנטנה נשארה פתוחה, בלי חסימה. יעל ניסתה לעשות מה שהיא יכלה, אבל כשאין חסימה זה על גבול הבלתי אפשרי. ב-7-5 לדורה, קריס בסרב. חני עם הכדור. עוד פעם התרגיל מקודם. שנה שעברה שקד הכניס את הפולו לכדורשת, עכשיו נראה לי שזה יהיה הלהיט החדש. שנה שעברה הוא הלך עם זה חזק בגמר, וזה לא עבד לו. השנה הוא משלב גם את זה וגם עוד דברים, וזה כמובן הרבה יותר מצליח נכון לכרגע. עוד פעם התרגיל הזה. אבל החוצה. שהוא חצי השעיה. לא השעיה, אבל הוא חצי השעיה. חצי השעיה זה לא השעיה. אני עוד פעם, ברגע שהיא מחזיקה את הכדור ביד שמאל, היא לא עולה. החסימה צריכה להבין את זה. תקופה מצוינת. כדור עולה. אדווה עם הכדור. והכדור בפנים. אדווה אומרת לא היה לי חסימה, אז עליתי. היא גם הייתה בכדור שלישי, הייתה חייבת. אבל מה שהיה פה, הטעות פה היא בהגנה, כי ליאור המשיכה לזוז למרות שאדווה כבר התחילה להנחית. ברגע שמנחיתים, אתה חייב לעמד איפה שאתה, גם אם אתה לא במקום הנכון, ולשחק את ההגנה משם. שלי ראתה יפה מאוד את זה. ויש נקודה יפה של דורה. אנחנו ב-9-7, נקודה של קרן. שלי קראה מאוד יפה את ההגנה, את המהלך ההתקפי, ורצה אחורה בהגנה בשביל לקחת את הכדור הזה. אפשר להגיד שיש פה קהל מכובד מאוד. אוי אוי אוי. הכדור והכדור בחוץ. פזית נכנסת במקום סמיה. סמיה יוצאת במקומה נכנסת. ב-10-7 לדורה. פזית הקפטנית הקבוצה. כדור חני. סבטה עם הכדור ונקודה לביג'י. ביג'י, ולמה הם לא עושות את זה יותר? כן, סבטה מחכים לה מחכים לה, מי יכול לחכות לה? היא 2 מטר באוויר. כן, היא צריכה לעלות ולהקיף גם, ולמשוך את החסימה, וככה כל שאר השחקנים. אי אפשר להסתמך רק על סבטה. ספורט הוא קבוצתי בסופו של דבר. כן, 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 כן. פעם שלישית שמשאירים שחקנים באנטנה לבד. הולכים בכל הכוח על האמצע, והאנטנה נשארת חשופה. חייבים לזהות את זה ולהחליט איזשהו שינוי לעשות. אי אפשר ללכת בכל הכוח על האמצע ולחטוף באנטנות פעם אחר פעם. הנה, אני רואה שיש 2 כדורים שנבחרו, כי עכשיו הכדור ברח, אז הביאו את הכדור ספייר. אנחנו ב-11-8 לדורה, סרב של דורה. כדור לפזית. פזית עולה, מנחיתה על הליברו, כדור נוגע לה ברגל, ונקודה, ואנחנו ב-11-9 לדורה. סרב של פזית. כדור לענבל. ויש לנו חבטה, זה נקרא. עבירת חבטה. זה לא נראה לך כאילו זה ניתז? אני לא חושב שהיא עשתה את זה בכוונה, ולכן אני לא חושב שזאת חבטה.
אבל יש שופטת והיא מחליטה. זה תמיד נכון להגיד. ככה אני, בוחר בדברים הנכונים. אנחנו ב-12-9 לדורה, סרט של דורה. כדור לסווטה. סווטה, חבטה, לא חבטה. שמה את הכדור על הרצפה. איך אתה מסביר את זה שקבוצה שניצחה את כל הליגה רודפת פה אחרי דורה כבר מערכה שנייה, אנחנו כבר כמעט באמצע המערכה. כן, בן צור, וסטינה. איך אני מסביר? גמר, מאוד פשוט, גמר. 12-11 לדורה. בינתיים טעות בהתקפה של דורה, ואנחנו ב-11-12 לטובת דורה, סרב של סווטה, סרב קרוב. קרן. ושוב האנטנה ריקה. זה אותו מקום שהיא עשתה קודם, לא היא. כי ברגע שהאנטנה ריקה, והן משחקות 6 אחורה, אז האמצע ריק, כי האמצע זה משהו שהחסימה אמורה לחסום אותו. ביג'י בקבלה. ב-13-11, כדור ליסמין. יסמין עם הכדור, ליאור אומרת את הכדור. מביאה, נקודה 12. אנחנו ב-12-13 לטובת דורה. יעל בסר. לילך מוסרת לק. שותלת כדור נוסף, ואנחנו עם 14-12 לדור. 14-12 לדורה. במערכה הזאת אין כמעט כדורי הגנה. היו 2, דורה לקחה 1, ואת השני לא הצליחה לעשות. זאת אומרת, אנחנו לא רואים מספיק הגנות, ההתקפות עושות עבודה טובה. הייתי רוצה לראות חסימה יותר משמעותית בקבוצות ברמה הזאת, עם הגובה הזה. אבל הכדורים אחורה נפסקו. הגענו למאני טיים והם נפסקו. ושוב אותו דבר, ובנות גדולות צריכות להחליט אולי ללכת על הכדור הראשון רק שחקנית אחת ולהישאר באנטנות, לעשות איזושהי הטעיה של החוסם מצד כאילו היא באה, אבל לא לבוא, כי בינתיים תופרים אותה מהאנטנות. או לחסום את הישר, חלילה. אבל אין חסימה בכלל, זה הבעיה. הנה התרגיל. של ביג'י והכדור נתפס אצל דור ונקודה לטובת דור. ואנחנו ראינו את זה גם בשנה שעברה, שהם באו עם תרגיל חדש ומגניב. נתן להם נקודה חשובה. יסמין עם הכדור. היה ברור שהיא תרחיק את זה, וגם החסימה של... ולילך מסיימת את המהלך הזה, 17-13 לדורה. אתה חושב שזאת הייתה הנחיה של שקד? מה? שיסמין תעלה בכדור שני? אני חושב שזה לא מה שאני הייתי נותן, כי היה ברור שיסמין תקבל את הכדור הזה. זה היה ברור גם לדורה, סליחה. תריצי אחורה, ותראי מה אמרתי קודם. אני זוכרת מה אמרת, צדקת. מזל שאת עוד זוכרת. בגילי עוד זוכרים. 17-14 לדורה, אנחנו בשליש האחרון, אם הן לא מתעוררות עכשיו, זה שהן מתעוררות, הן חייבות לעשות, שהחסימה שלהן תיגע בכדור, תעשה סוף, תיתן אופציה להגעה לשחק. רגע, זה לא קורה. עמית מנס נכנסת חילוף הגנה במקום יסמין, אנחנו ב-17-14 לדורה. הכדור הולך. ככה של דורה. והדבר חותמת על נקודה נוספת לקבוצתה. עכשיו היה שינוי, באמת היה ב1 על 1, והדבר ידע למצוא את זה יפה מאוד. אנחנו 18-14 לדורה. כדור הולך לחני. ככה של ביג'י. וחני שאול. שם נקודה חכמה לקו האחורי. חני מבסוטה. אני אומרת זה חוקי, קודם זה היה אאוט, עכשיו זה חוקי. אנחנו ב-15-18, סרב של בנות גוריון, חני בסרב. החלפת שחקנית בדורה, לילך דונטו, מספר 4 יוצאת, במקומה נכנסת נגיד אברהם, מספר 10. חילוף הגנה. עדווה עם הכדור,
שקרן בעיצום בניסיון התקפה, כדור נתפס בסוף אנחנו רואים פה מהלך הגנתי אחד שהכדור נתפס מאחורי החסימה והוא נגמר באמת בנקודה של סווטה. הגנה יפה מאוד, חילוף הגנה מצוין של שקד. אנחנו ב-16-18 לטובת דורה. יאללה, בוא נראה פה מערכה שלישית, בא לי. ההגנה עוד פעם עובדת. ויש חסימה. בוקר טוב, בנות גוריון, מה נשמע? 17-18. בנות גוריון יוצא. שני סטופים רצוף בהגנה. עכשיו לוקחים את הטיימאוט או אחר כך? הנה, לקחה. עכשיו. קיבלת תשובה. במקומה נכנסת. הייתי שומע את החילוף הזה לאחרי הנקודה הבאה. ותופסת את הכדור. הפעם הם חיכו באנטנה. כמו שצריך. זה לא עזר. התחלתי להגיד שהייתי מחכה עם החילוף, כי אם הייתה עוד נקודה של בנות גוריון, היה לה עוד הזדמנות לעשות חילוף ולעצור מומנטום. ברגע שאחד זה ברצף עם הטיימאוט, אז היה לזה איזה צורך הגנתי שאני לא מכיר, אבל מבחינת התכנון של המשחק, זה היה ברור שהולך למסור את זה לסווטה. הצורה שפזית עלתה, הייתה ברורה שהיא לא מאיימת, אלא שהיא הולכת למסור. ואיך זה עזר למי שניסה לחסום את סווטה? זה לא עזר, אבל זה יעזור פעם אחת, זה צריך לעזור פעם אחת בנקודה הנכונה. 18-19 לדורה, ענבל. יעל הייתה רחוקה מדי מהרשת, בגלל זה לא הצליחה לחסום. גם לא הורידה את הידיים אחרי החסימה, אולי היא הייתה מצליחה לאסוף את זה מלמטה. אנחנו ב-20-18 לדורה. סרב של ענבל. אהלן אהלן. מה היא עשתה שם עם היד? מה שהיא עשתה זה היה יפה מאוד. בכל מקרה, כרגע היא הולכת אחורה. מבחינת ביג'י זה פחות טוב, כי סווטה זאת סווטה. עכשיו העומס על יסמין ועל ליאור ויעל לעשות חסימה. הנה סווטה מלקטת כדור בהגנה. יסמין חייכה עוד לפני שהיא הורידה את הכדור, כי היא ראתה שהיא הולכת לגמור את הכדור. אבל מה שכדור פה זה שסווטה עשתה הגנה. סווטה היא כל כך ארוכה שהיא יכולה לקחת את כל הקו האחורי. אבל מצד שני מאוד קשה לקחת כדור נמוך לשחקנים בגובה שלה, והיא עשתה את זה, וזה סופר חזור. שלי. יופי! יעל וליאור. אותה שריקה. החזירה. עכשיו אפשר לדבר על אנרגיות, יש פה הרבה אנרגיות בצד השחור של המגרש. נכנסים למשחק דרך הגנה. אתה עושה הגנה, זה מכניס אותך למשחק. זה כל ההבדל. סרב של סווטה, כל הסרבים של הקרובים דרך אגב. שלי בכדור קריסטינה, ואנחנו שוב אנחנו בשוויון. סרב של דורה, זה אומר שהיתרון של בנות גוריון. כן, אבל גם זה היה במערכה הקודמת וזה לא עזר להם. למה אתה נחס? אני לא נחס, מישהו צריך להזכיר לצופים שלנו את המציאות הכואבת לפעמים. יסמין תכף תזכיר להם כל מיני דברים, אנחנו ב-22-21. משחק צמוד. הנה עוד מנחסת, אלונה. 22-21 סרב של בנות גוריון, יעל, לילך. אחורה, שוויון 22. נכנסת איילת, נכנסה את סווטה. יאללה, מי רוצה את זה יותר? בואו נראה. שלי בסרב. כדור לאיילת, לליאור. כדור עובר ליסמין. איזה יופי, יסמין. סווטה צועקת להם יאללה בנות, יסמין גומרת את הנקודה באנטנה, אנחנו ב-23-22. הקהל של דורה מתעורר. הגבלנו כדור, קריסטינה. וואו, יסמין, וואו.
איזה יופי. בפזית משליטה, ומביאה נקודה ה-24. עם נשמות וניסיון. אז אני... לגמרי. ללכים לכדור, ונקודה לדורה. 24-23. אני לא זוכר אם לשקד יש טיים-אאוט או לא. אם יש לשקד טיים-אאוט, הייתי לוקח אותו עכשיו, בונה התקפה אחת. אם יש לו, אני הייתי לוקח את זה עכשיו ובונה התקפה אחת. האם זאת תהיה הנקודה? וגם נותן לקריס לחשוב על המכה פתיחה שלה. יסמין עם הכדור, חסימה, פזית מקבלת את הכדור, פסקה יפה של קרן. וואו! איזה הצלה. יעלי, איזה מלכה. יסמין! מביאה צפון במערכה השנייה לקבוצת BG. 25-23. טוב, בוא נראה שאין פה קבוצה שתעשה פחות טעויות כנראה תנצח. נקודה ראשונה, הולכת לדור. כדור יפה על האנטנה, על הישר, לילה חסה אותה. אנחנו ב-1-0 לדורה. פזית עם הכדור, סווטה, סווטה, איך עוצרים את סווטה? גם 6 ידיים לא יצרו את הגובה הזה. אז צריך להעביר אותה לקו האחורי ולנסות לעשות את הנקודות שהיא מאחורה. אז לוותר על הקו הזה? לא לוותר, אבל להבין שכל נקודה שתעשה כשהיא ברשת זה בונוס. 1-1. ענבל מקבלת את הכדור, מה? תגיע ברשת. שפגות שנות נגיעה ברשת של קבוצת BG. נגיע ברשת, סווטה מודה שהיא נגעה ברשת. 2-1 לדורה. לדורה. דיברנו על טעויות לא מחויבות, הנה אחת כזאת. עוד פעם התרגיל. כולם חיכו לתרגיל, כמו שאת חיכית, ויעל עשתה יפה מאוד. ויעל מוציאה אוויר. שמחה שהכדור בפנים, כמה לחץ יש בשלב הזה. אנחנו ב-2-2, סרב של בנות בוריון, פזית בסרב. שלי בכדור, חסימה של BG, קרן, וענבל מסיימת את המהלך לטובת דורה. 3-2 לדורה, הייתה פה חסימה, אבל הכדור נתפס. למעשה לא היה לנו אף קיל בלוק במשחק הזה, וגם לא היה אף אייס במשחק הזה עד עכשיו. ככה שיש מבחינת דברים שאפשר להימנע מהם, כמו אייסים וכמו שיפוי על מנחיתה, לעשות עבודה מצוינת. שוויון 3. סווטה היא האלופה, באופן של נקודה. 3-3, אני לא רואה שם את התוצאה. יפה, משחק שלם אני נאבקת פה עם לוח התוצאות ויש לוח אלקטרוני. לא רציתי לגלות לך את זה עד הסוף, אבל לא נותרה לי ברירה. זה כדור שבנות בוריון היו חייבות לתפוס אותו. אפילו שלי לא האמינה שהיא תעשה את הנקודה הזאת, היא הייתה עם הברך על הרצפה, לא היה לה שום אופציה לנטר. ההגנה הייתה צריכה להבין שזאת הפוזיציה ולהתחיל לזוז אחורה, לעשות נסיגה. וזה מה שקרה בכדור, שההגנה לא הבינה את זה. יסמין הולכת ונהיית סווטה עם השנים, עם השהיה באוויר ועם ההנחתות. לא סתם היא מצליבה אותה כנראה. יפה מאוד. 4-4. סרף יש מוזר, יש ליעל. קריסטינה במהלך מסתיימת בבטח. קריסטינה בקושי השתלטה על הכדור הזה וגלגלה אותו איכשהו על הרשת ועשתה נקודה. אנחנו ב-5-4. עברנו שליש מהמערכה השלישית. ואנחנו בנקודה, נקודה. צריך אנרגיה עכשיו צריך אנרגיה. הקבוצה שתרים את האנרגיה שלה, זה יעזור לה להציל את הכדור האחד הזה שצריך.
כי כרגע זה עושה רושם שצריך 2 נקודות. זאת עוד הגנה אחת. סווטה צועקת, יש הגנה, יש הגנה? בוא נראה אם יש הגנה, 5-5. הנה הטעות שאמרנו שאסור לעשות. הכוונה הייתה טובה, רק שלא הצליח לה. צריך לדעת לעשות קשתות. נכון, אומרת זו אחת שעשתה על זה דוקטורט. דוקטורט. 6-5 לבנות גוריון. אם הן עושות סטופ עכשיו זה כבר נותן קצת שקט. קודם כל אם יהיה סטופ עכשיו, אני מאמין ששירז תיקח פסק זמן. לילך עם הכדור, כניסה מצוינת. מה שלא דיברנו על $1,000,000. עכשיו לוקח פסק זמן. הגנה מצוינת של גברת שקד. איילת, יש לה שם. פסק זמן. ותרבות ספורט זה דבר שהמדינה שלנו צריכה. עוד פעם התרגיל הזה. נחצה. שוב ניסיון של לילך. והנקודה הולכת לדורה. אבל שמת לב שכאילו ברור שקריס עושה את המעבר הזה ואז החסימה מחכה לה שם. החדשות הרעות מבחינת בנות גוריון זה שענבל חזרה לקו הקדמי. יסמין, כדור. יסמין שחקנית סופר יעילה, לדעתי עשתה... החוזים שלה מאוד טובים. חוזים מאוד טובים היום, כן. אנחנו ב-8-6 לבנות גוריון. שקד רוצה עכשיו עוד הגנה או עושה חילוף? שקד מכניס את עמית מנס, שיהיה או הליברו או חילוף ההגנה שלו. לא, היא יודעת גם להיות הליברו? כן, לא, היא שיחקה ליברו מחר ראשונה, אבל יש לו את סווטה ברשת, זה הזדמנות מבחינתו לנסות ולפתוח פער. עוד פעם התנ"ך. 7-8. זה בא חלק מהמקצוע, שנים בערוץ הספורט גילו את זה ששיפרו את היכולות שלי. אנחנו ב-7-8, דורה. למערכה קצרה, עד 15. חני. והשופט שלו רגשת, עבירה של דורה. לא יודעת אם חני הייתה צריכה לעלות פה, היא קצת נפלה בנגיעה ברשת. זה בסדר שהיא עלתה, אני עוד פעם. השאלה אם היא עלתה מול חוסמות או לא. אנחנו ב-9-7, סר של חני, לילך, אדווה. אין כמו זריקה טובה אחורה כדי לעשות נקודה. אנחנו ב-8-9 לטובת בנות גוריון, דורה בסרב, ובואו נראה אם הבנות גוריון באות עכשיו. אני מזכירה, זה מערכת 15. כדור נתפס, הולך ליעל. חסימה, הגנה מצוינת של דורה. יעל הייתה מול ענבל ועלתה בכדור שני, וענבל חסמה, תפסה ועלתה בכדור ראשון. ואנחנו בשוויון. אם את רוצה להגדיל את הסיכויי ההצלחה שלך בהתקפה, אל תעלי מול החוסמת, תגרמי לחוסמת לעשות קודם איזושהי תנועה. זה יגדיל את הסיכוי שלך בהתקפה. פזית עם הכדור. והכדור בחוץ, ופזית אומרת שיט, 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 והיינו כבר ב2 נקודות יתרון לבנות גוריון, ואנחנו בנקודה יתרון לדורה. שקד עושה חילוף, ולא ברור למה לא לוקח להם ארבע. עובר לדורה. החלפת שחקנית. בבינג'י, מספר 9, פזית, יוצאת, נכנסת. הוא היה בפער של 2 נקודות, עכשיו הוא במינוס 1, אני הייתי לוקח פסק זמן. אולי מחכה לנקודה הבאה. סווטה עם הכדור. שוויון 10. דורה טוענות שהכדור היה ברשת, השופט לא, הקו... שהנגיעה הייתה של סווטה, כן, סליחה. שסווטה נגע ברשת, שופט הקו אמר הכדור. נקודה הלכה לדורה, אנחנו ב-10-10.
שלי בקר. כשעושים חסימה משולשת, יש שתי שחקניות שאין עליהן חסימה. 11-10 לדורה. כשאת צודקת, את צודקת. לא קורה הרבה. 11-10 לדורה. ביג'י בהתקפה. כדור לליאור. ליאור, סווטה. ענבל ניסתה, אי אפשר להגיד שהיא לא ניסתה. שירז כל הזמן באה למעלה קבוצות. שוויון. רשת. בסוף זה יתפוס, אתה אומר. זה עלול. זה שיטה. החלפת שחקן בביג'י. יסמין נכנסה במקומית. 11-11, סרף של סווטה. בוא נראה אם היא עושה הגנה כמו קודם. בוא נראה. בנקודה של קרן. ב-12-10 לדורה. 12-11 לדורה. 12-11 לדורה, סרף של דורה. יסמין יסמין. ליעל. חסימה של דורה. כדור אצל קריסטינה. שלי מסיימת את המהלך. בנקודה 13. אנחנו ב-13-11. ושקד לוקח טיימאוט. מתקיפה שהיא לא מדובר. תקיפות מספיק טובות בליגת העל, גם בכל הקבוצות. לא, שהיא מתקיפה מצוינת. חסימה של דורה. ויסמין מסיימת את המהלך הזה. גם הקבוצה השנייה יודעת שיסמין תיקח את הכדור, ושמה מולה חסימה מסודרת. אבל ברגע שהם קלטו את הריבאונד, קשה לעצור את יסמין פעמיים. סבבה, כי אז העסק התפרק, התחילה התקפה עוד פעם כבר בכדור ראשון. ואנחנו ב-13-12 לדורה. קריסטינה עם הכדור. קריסטינה, 14-12. 12 לדורה. אנחנו בנקודה אחרונה, או שלא, תכף נראה. כמה לחץ יש תיאוריית עכשיו. הצד המנצח שלך הולכת לקרוס עכשיו. למה? מי שמוביל 14-12 אבל הצד מנצח. המנצח היה פה. למה? אני אומרת שלא חשוב. נפתח את זה אחר כך. דורה צריכות נקודה אחת. אני לא יודע אם יש פסק זמן או לא. טוב, יש להם המון אני אופציות חושב ששקד רוצה עכשיו זה אייס, אבל זה לא קרה. מסיימות את המשחק. צדקתי, מישהו מביא 14 דקות.